שלום לכולם. אני באתי להציג לכם את החיבור האישי שלי לג'וס פלס וספורט, מהצד הנטורופתי, ואני גם, זה החלק הראשון, החלק השני, אני ככה אעבור, אמרו לי שרוצים לעבור על המחקרים שקשורים לג'וס פלס וספורט בצורה יותר יסודית, אז אני אעבור עליהם ככה כדי שתבינו אותם ותוכלו להציג לכל אחד מהאנשים שאני נפגשים איתם בצורה לפי הרמה שלו. מה קרה? כן, זה הפך להיות ריבועים. זהו, אז אני נטורופתית כבר 20 שנה בקיץ הזה. אני מאוד מאוד מאמינה בקידום בריאות, לא רק בטיפול באנשים חולים, במניעה, ובסופו של דבר, גם תכף תראו, גם ההסתכלות שלי על הנושא של ספורט באה מהמקום של מניעה של הרבה מאוד דברים, כפי שאיציק סיפר, לא לגמור מרתונים בבית חולים או במקומות מהסוג הזה. ובנוסף לזה, גם יש לי בן זוג שהוא היה מאמן טניס הרבה שנים, כך שהחיבור שלנו של בריאות וספורט הולך מאוד טוב ביחד, וגם היה לי קשר מאז עם לא מעט ספורטאים. אז באמת, מי שמתעסק בספורט, מאוד מאוד חשוב לו להגיע להישגים הכי טובים שישנם, והרבה פחות חושבים על מה קורה לגוף עם כל המאמצי יתר האלה, מה הנזקים שנגרמים, ובאמת אני נתקלת באנשים שאוכלים גרוע, סוחטים את הגוף שלהם באמת לקצה, ובעצם לא מחזקים את עצמם ולא מונעים את כל הבעיות שמגיעות אחר כך. אז אני ככה באמת ציינתי את העניין הזה של מניעת נזקים כמשהו מאוד מאוד חשוב, אבל נראה לי אני אחכה למצגת. אבל נפתח את זה מההתחלה. בדיוק. כן, יאללה, אין פעם. אתם עולים על איזה זאת? אני אין לי אוכל. כן. אוקיי, אנחנו ממשיכים. רגע, בערך אני מעבירה. אוקיי, אז באמת המטרות של ספורטאים זה להגיע להישגים, להגדיל את סיבולת השריר, להביא להתאוששות של שרירים מהירה, ובכלל התאוששות של הגוף כולו, כי לעשות ספורט אינטנסיבי זה מאמץ מאוד גדול. עכשיו, מה שלי חשוב מאוד להדגיש, שלא תמיד זה ברור שההתאוששות של השרירים נמשכת כמה ימים, זה לא ששותים שק חלבון אחרי פעילות גופנית וזהו, זה מספיק, וצריך משהו, תחזוקה יומיומית כדי גם לעזור לגוף להתאושש, זה לוקח זמן ובעצם אנחנו צריכים את החיזוק היומיומי.
אוקיי, אז זה באמת באתגרים של הספורטאים, וכמו שאמרתי, הרבה מאוד לא חושבים על, על הנזקים הגדולים ש... שבאמת הסטרס החיצוני שהציף דיבר, שהוא באמת הסטרס הגדול שגורם להרבה מאוד נזקים לאיברים בגוף, ואם אנחנו לא מונעים אותם, אנחנו יגרמו נזקים להרבה מערכות. שוב, תזכרו שהסטרס החיצוני הזה הוא לא רק בזמן פעילות. הרדיקלים נשארים בגוף עוד זמן וממשיכים לגרום נזק. אז עוד פעם, אם אני לוקחת מיד אחרי האימון אנטי-אוקסידנט אחד ולא לוקחת אותו גם למחרת, הרדיקלים האלה ממשיכים וגורמים לנזקים. בכל פעילות ספורטיבית יש מיני קרעים שאנחנו אפילו לא מרגישים אותם, שהגוף צריך לבנות אותם מחדש. יש כמובן תופעות של התכווצויות שרירים, כאבים, דלקות, שחיקות של, שחיקה של סחוסים וגידים, וכל הדברים האלה לא נגרמים ביום אחד, ביום אחד. הם תהליך ארוך, ובסופו של דבר שכבר כואב לנו, זה כבר עבר זמן, הנזק היה קטן, והוא הלך וגדל וגדל וגדל, וכשכבר כואב, זה כבר בעיה חמורה. כך שלא צריך להגיע לשם, אם אנחנו נותנים את החינוך הנכון לאנשים שעושים ספורט. שוב, אנחנו צריכים את החיזוק היומיומי הזה כדי למנוע את, את הנזקים. תראו, מה שאני נתקלתי, תכף אני אגיד לכם גם מה אני הייתי ממליצה בזמנו, אבל מה שקראתי מה תזונאים שספורט ממליצים לספורטאים, ההתייחסות היא מאוד נקודתית. היא פחות מערכתית, רב-מערכתית, ואנחנו יודעים שמה לעשות באמת בפעילות, גם הלב עובד יותר, גם הריאות עובדות, גם הכליות, גם המוח, כל המערכות צריכות את התזונה. ובדרך כלל אז נותנים את החלבון כדי לבנות את ה... איך בעצם נותנים את החלבון כדי שהשרירים ייבנו מחדש, ונותנים מגנזיום כדי למנוע את ההתכווצויות, ונותנים ויטמין C1 כדי, כאנטי אוקסידנט, ואיציק הזכיר את המגבלופלקס שהוא ספציפי יותר לשחיקה של פרקים. אבל אין התייחסות מערכתית, אני הבאתי בכוונה את נעלי ספורט ואת המשקפיים, כי אי אפשר להצליח רק עם נעלי ספורט ומשקפיים, נכון? אני צריך להפעיל את כל הגוף, כל המערכות חייבות לעבוד. אז בעצם אנחנו צריכים להתייחס באופן כולל, לא נקודתי, ותמיד לזכור שככל שאנחנו מתאמצים, מאמצים יותר את הגוף, אנחנו צריכים יותר מזון, אנחנו צריכים יותר מזון איכותי, וגם לפעמים כמות יותר גדולה. בעיגול יש לך ימין לשמאל. על העיגול. אני אגיד לכם מתי להעביר. אוקיי, עכשיו... לא, יש לפני? זהו. אוקיי, עכשיו... אתם יכולים לראות שאם בכל זאת אני מתייחסת למה שספורטאי או אדם שעושה ספורט צריך, כל הדברים שהזכרנו קודם, אתם רואים בצבע מוזכרים הדברים שבאמת הגוף צריך אותם, אם זה פחמימות, חלבונים, מינרלים, מולטי ויטמין אולי שייתן משהו מכל המכלול, כמובן שוב פירות, כמובן שוב פירות וירקות, פורמולות של נוגדי חמצון שיכולות לתת את המענה, שוב פירות וירקות, קריאטין, קפאין, אלה כל מיני תוספים שספורטאים לוקחים. ובדרך כלל גם יש להרבה מאוד ספורטאים חסרים, ברזל זה חסר מאוד שכיח אצל ספורטאים, אבל גם אבץ, מגנזיום, סידן, B12, יש חסר, אבל באמת החסר הוא חסר שוב שלם, אתם רואים, זה לא נקודתי. ובאמת זה מראה לנו שיש צורך בהשלמות של, של תזונה. אז בעצם על מה להמליץ? אני יכולה להגיד לכם שאני על להפקות חלבון האלה אף פעם לא המלצתי, זה נראה לי תמיד משהו נוראי שמעמיס על הכליות, והנה
יש כבר תוצאות מבתי חולים. הייתי כן ממליצה להם באמת על המגנזיום או איזה מולטי ויטמין טוב, או יש, יש גם פורמולות של נוגדי חמצון. עד שבאמת הגיע ג'וס פלאס ובאמת עשה לי עבודה יותר פשוטה בעניין הזה. בנושא של מה הפירות וירקות עושים, אז קודם כל אנחנו יודעים שאנחנו צריכים את כל הצבעים, ואתם זוכרים שכל צבע נותן לנו נוגדי חמצון אחרים, והשפע הזה ביחד של כל נוגדי החמצון, זה מה שהגוף שלנו צריך, הוא לא צריך ויטמין C בלבד, הוא צריך באמת את המכלול. אז אספקת נוגדי חמצון, פירות וירקות יש לנו חומרים אנטי-דלקתיים שעובדים נגד דלקות, יש לנו חומרים שמחזקים את המערכת החיסונית, שנחלשת בזמן סטרס של פעילות גופנית, זה עוזר לנו לשיפור, חומרים שעוזרים לשיפור הריכוז שספורטאי צריך, וכמובן גם שיפור בהפקת אנרגיה על ידי הפעלה של אנזימים מסוימים. אז נכון? אוקיי, אז בעצם חשוב שספורטאים יאכלו פירות וירקות, ואני ראיתי כבר שהמדדים כל הזמן עולים, כבר בשקף שלי זה היה בין 16 ל-18 מנות, ותחשבו, אני רשמתי 16 עד 14 עד 16, שאני, היינו בקשר עם יוליה גלושקו שהייתה אלופת הארץ בטניס, וכשאמרנו לה שהיא צריכה לאכול את זה, היא אמרה, זה אומר שאני בעצם כל הזמן צריכה לאכול. לאכול כמות כזאת צריך כל הזמן לאכול, וזה כמובן בלתי אפשרי, ולכן שוב, ג'וסוס נותן לנו פתרון כאן. ובאמת שוב משהו משלים כמו הקומפליט שנותן באמת גם את החלבון, גם את המיקרונוטריאנטים של הירקות ופירות, זה מבחינתי באמת משהו שאני ממליצה עליו בשקט רב. אני רוצה לספר לכם ככה מה חיזק אצלי את האמונה של ג'וס פלאס זה פתרון טוב לספורט. אחד מהם הוא דוקטור דייוויד פיליפס, אני מאוד ממליצה למי שמתעניין לראות, יש לו הרצאה ביוטיוב של שעה בערך באנגלית, צריך לדעת אנגלית, אבל זו הרצאה מעולה, זו הרצאה שבאמת הוא מסביר מה קורה לספורטאים ולמה ג'וס פלאס נותן מענה. מה השם של ההרצאה? אני לא אעביר את זה יעבירו לכם. מה ש... אז הוא היה המטבח הראשון שככה באמת מאוד מאוד הרשים אותי, והוא באמת מדבר על זה שכולם מעמיסים פחמימות החלבונים ושוכחים את, את אותם פיטונוטריאנטים שכל כך חשובים לנו, והוא קורא להם השמן, כלומר אם הפחמימות החלבונים שומנים זה הדלק ש... של הגוף, אז הפיטונוטריאנטים זה השמן, זה מה שנותן לגוף לעבוד יותר בקלות, יותר ברווקות, ונותן פתרון חשוב מאוד. אני רוצה להראות לכם סרטון קצר, שהוא ככה, לפי דעתי מה זה ממצה את ג'וס פלאס בספורט. You know, exercising all the time is not an excuse to go out and, you know, head to a local fast food chain and pig out. You know, you also need to fuel your body for performance. What we're talking about really is the difference between macronutrition, which is eating, you know, the fats, the carbohydrates, and proteins that we're all really familiar with. That's just one aspect of nutrition as it applies to not only good health, but, you know, as it relates to exercise. But it's also the important role of the micronutrition. And you get micronutrition from fruits and vegetables. And so people get those confused. And I like to think of macronutrition as the fuel that makes your engine run. And micronutrition is the oil that continues to make your engine run properly. And you know, you can't just have macronutrients and expect your engine to run well. Just like you can't put gasoline in a car and not put oil in it, because eventually that engine, it'll continue to run for a while, but it will break down. And our body's engines are basically the same kind of thing. You know, you can put all the macronutrients into it that you want, but if you're not putting micronutrients into it, eventually your engine is going to fail as well. So that's why I recommend Juice Plus for athletes, is because the incredible amount of physical activity that people encounter, especially in my type of competition, Ironman competition, there's a huge amount of
of protein damage that can occur, protein oxidation that can occur as a result of that kind of exercise. And so what Juice Plus does is that it provides the micronutrients that are necessary to help reduce that protein damage or that protein oxidation that occurs as a result of exercise. But for anybody at any level of a physical activity, Juice Plus is going to provide the micronutrition to keep your engine running smoothly, protecting your ability to perform well, not just today, but next month, how about next year, how about 5 or 10 years from now. And that's what Juice Plus is all about, is protecting your performance. ביוטיוב, אין בעיה להשיג את זה. מה שאני רוצה לספר לכם עליו, מה שהוא מספר, זה שהוא, שמעתם, הוא היה שחיין אולימפי, אם אני לא טועה, בנבחרת האולימפית של ארצות הברית. זה צריך לנתק את ההמשך. מה? A reactive approach rather than a proactive approach to medicine. לא, אבל הוא גם היה שחיין מקצועי, אני לא יודעת, אולי לא באולימפי, והיום הוא מתחרה באיירומן, והוא מספר שהוא היה מגיע לתחרויות אחרי חודשים של אימונים, תשוש לחלוטין, גומר את התחרויות, תשוש לחלוטין, כמה ימים אחרי זה לא יכול ללכת מרוב המאמץ, ואחר כך גם כמה שבועות חולה, כלומר, מערכת חיסונית חלשה, גוף סחוט לחלוטין, והוא לקח, איך הוא אומר, איזה 8 סוגים של תוספי מזון בתקופה ההיא, ומאז שהוא עם ג'וס פלאס, אז הוא באמת מגיע רענן, עושה את התחרויות הרבה יותר טוב, וגם לא חולה אחר כך, לא צולע אחר כך, וכלומר, באמת שומר על הגוף שלו היטב. אז זה דוקטור פיליפס. אחר כך... איפה הוא אומר את זה? כל מה שאתה אמרת רגע. בהרצאה באנגלית, כן. כן. אחר כך, אחרי שנה בערך, הופיע דייב אובריין בארץ, ודייב אובריין, מי שהיה בכנס הזה לא יכול לשכוח, הוא פשוט אנרג'ייזר, חבל על הזמן, עולה, יורד, מתרוצץ על הבמה, באולם, כדי גבר בן 60 פלוס, מדהים, ואחר כך הוא גם מספר לנו שהוא עושה את מרתון 3 מדבריות, ו4 מדבריות, טוב, 4 מדבריות, וחי על ג'וס פלאס, כלומר, אתה מבין שיש פה כוח אדיר לג'וס פלאס, גם אתה רואה אותו וגם לעשות מרתון בגיל 60 פלוס של 4 מדבריות. אדם המבוגר ביותר שעשה את המרתון. כן, אדם המבוגר ביותר שעשה את המרתון הזה, זה מדהים. ואחרי שנה הגיע מר קולבון לארץ, ומר קולבון זה גם סיפור מדהים, שוב, אתם יכולים הכל לשמוע באינטרנט, הוא... אחרי שהוא נפצע, הוא נפצע בתאונה של תאייה ועבר שיקום ושנתיים לפני אולימפיאדת לונדון הוא הצטרף לנבחרת האולימפית של אנגליה ברכיבה על אופניים, שנתיים לפני בגיל 40 פלוס, ואז הוא גם הבין מהתזונאית שהוא לא אוכל מספיק פירות וירקות, היא המליצה לו על ג'וס פלאס, וכל אורך התקופה הוא לקח כמות כפולה, הוא לקח 12 קפסולות כל יום, ושתה 4 מנות של שייקים, הוא הגיע לאולימפיאדה, ובעצם בתחרות של ה-300 מטר של הרכיבה הזו, אולימפיאדת הנכים, הוא במוקדמות שבר שיא עולם, בין המוקדמות לגמר היו 4 שעות בלבד, שהוא אמר, טוב, אני הולך לישון, הוא לקח 24, תקשיבו, איציק, 24 קלוסות של ג'וס פלאס, שתה 6 קומפליט, הלך לישון, התעורר ושבר שיא עולם נוסף, כלומר שזה, אבל אני לא ספורטאית, אני לא מבינה בזה, אבל אומרים שזה משהו בלתי רגיל, לשבור שני סיול, אין דברים כאלה, בהפרש של 4 שעות באותו יום. כך שמר קולבון גם מאוד הרשים אותי, וכך חיזק לי את העניין. והדבר הבא, זה עוד השקף למעלה, זה בעצם המחקרים עוד למעלה, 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 לא למטה, למעלה, למעלה. זה המחקרים של ג'וס פלאס. זה אחד מתחת לזה, אוקיי, בסדר.
המחקרים של ג'ולס פלאס, מבחינתי כאיש מקצוע בתחום התזונה, זה משהו שהוא, שוב, נותן גושפנקה נוספת לכך שיש לנו פה משהו שעובד, וזה באמת, המחקרים הם כולם קליניים, נעשו בבני אדם, עם פלסב, קבוצה של פלסבה שמקבלת בעצם תמיסה של כלום, יש לנו סמיות כפולה, אף אחד מה... גם הנחקרים, גם החוקרים לא יודעים מי מקבל מה, וגם הקבוצות בעצם מתחלקות באקראיות גדולה. אוניברסיטאות מאוד ידועות בעולם, בכל העולם שחוקרות, ולכן זה באמת משהו שאפשר להסתמך עליו. אחד הדברים בעצם זה שאנחנו אומרים אנחנו יכולים להגיד שבג'וצס יש המון שפע של רכיבים, אבל אם הם בעצם לא נספגים לדם, אז מה עשינו? וכאן המחקר הזה, שזה אחד המחקרים הראשונים שהם עשו, אתם רואים שיש פשוט עלייה ענקית בנוגדי חמצון. כל השמות המוזרים האלה הם נוגדי חמצון צמחיים, שאתם רואים, יש קפיצות של מאות אחוזים, אפילו אלפי אחוזים, וזה אומר שזה שוב מספג, והגוף שלנו יכול להשתמש. גם יש כמובן ירידה במרקרים של עקת חמצונית, כך שזה כל מה שאנחנו בעצם, חלק ממה שאנחנו מבקשים. אוקיי, אז זה בנושא של הספיגה. עכשיו אני באמת אעבור על המחקרים, לא נעשו שלושה מחקרים ועוד אחד שלא מוגדר בעיתון ספורט, אבל גם הוא עוסק בספורט, ככה בצורה קצת יותר לעומק, ממה שאתם מכירים. מחקר אחד שאתם רואים, קודם כל יש לנו מגזין מאוד נחשב בתחום הספורט שמפרסם, וזה אומר ששוב, המחקרים נבדקו לעומק ואושרו גם על ידי עמיתים למקצוע. אז מחקר שנעשה ב-2009, שמראה שיש באמת רמת חמצון נמוכה ונזק שריר נמוך למי שהשתמש בג'וסלס. ירון, אתה יכול להוריד לי? זהו. אני קצת אעבור, מטרת המחקר הייתה איך השפיע התוסף של פירות וירקות על שינוי בחלבונים כתגובה לאימון. לקחו 41 גברים שהם כבר מאומנים, חילקו אותם לשתי קבוצות, אחד שעשה אימונים ברמה של 70% מתצרוכת החמצן המקסימלית, זה איזושהי הגדרה, לא חייבים להיכנס לזה, השנייה ב-80%. כל קבוצה גם חולקה לשתי תתי קבוצות, אחת קיבלה את ההפקה של ג'וס פלאס, ואחת קיבלה מוסות שאין בו כלום, פלסבו. משך המחקר 28 שבועות. הם עשו 4 אימונים בתקופה הזאת, וכל פעם נעשו להם בדיקות דם לפני האימון, מיד אחרי האימון, 30 דקות אחרי האימון ו-30 שעות אחרי האימון. ומדדו כל מיני מדדים לנזק חמצוני בדם. אוקיי, התוצאות בעצם הראו שבקבוצת הפלסבו הייתה כמובן עלייה גבוהה במדדים הללו, ומה שמעניין אותנו שלאחר 16 ו-28 שבועות, כלומר מה שזה אומר שהגוף מקבל, צריך לאגור בתוכו את החומרים הללו, הרמה של החלבונים הללו היו הרבה יותר גבוהים לפני האימון וגם 30 שעות אחרי, לעומת ג'וס פלאס. כלומר, תכף אני אראה לכם את זה בגרף, כך שבעצם ג'וס פלאס יוצר איזושהי הגנה. תורידו את שיקופית, אפשר לראות כאן בעצם יש לנו את ה... אז שתי הקבוצות, שתי העמודות הראשונות הן עמודות של הפלסבו, ושתי העמודות האחרות של ג'וס פלאס. אפשר לראות שהעמודה הראשונה הלבנה זה 70%, זה פחות משמעותי, מה שיותר מתרכז זה בהשפעה של העצימות של 80%. אפשר לראות שמיד אחרי אימון, 30 דקות אחרי ו-30 שעות, יש עלייה
ברמה של אותו חלבון בעייתי בדם בקבוצת הפלסבו. אבל תשימו לב ששתי העמודות הבאות שמציינות לנו את הקבוצות שקיבלו ג'וס פלאס הן הרבה יותר נמוכות, אפילו כמעט ברמה של ההתחלה. ואפשר לראות גם שאם זה היה אחרי 16 שבועות, אחרי 28 שבועות, אפשר לראות שאפילו כאן יש הגנה אפילו קצת יותר גדולה. כלומר, העמודות הן עוד יותר נמוכות. כך שזה מחקר אחד. המחקר השני מ-2011 גם עסק יותר ב... לא ספורט אירובי, אלא לספורט יותר של הערכת שרירים. אתה יכול להעביר לי שקופית? מטרת המחקר הייתה איך פירות וירקות ופירות יער משפיעים על תפקוד שריר וסטרס חמצוני כתגובה לפעילות של כיבוד שרירים תוך כדי הערכתם. הם עשו איזושהי תנועה של כיפוף שרירים. שוב 41 גברים, גילאים צעירים יחסית, 28 שבועות, קבוצה שקיבלה פלסבו וקבוצה שקיבלה את האבקה. הם עשו את הסטים האלה והבדיקות נעשו שעתיים, 6, 24, 48, 72 שעות לאחר האימון, ושוב לקחו גם בדיקות דם, גם טווח תנועה, שינוי בטווח תנועה, כוח מקסימלי וכולי. התוצאות הראו שארבעה שבועות הכנה, כלומר 28 ימים של הכנה עם ג'וס פלאס הראה באמת פחות סמני חמצון לעומת קבוצת הפלסבו. אני לא כך ראו השפעה על הרס שריר, על תפקוד שריר ועל כאבי שריר במחקר הזה. תכלס בשטח שמעתם עדויות שזה עובד נהדר. מחקר שלישי הוא נעשה ב-2006, בוא תעבירו לי שיקופים. מטרת המחקר הייתה פה להשוות בין שני תכשירים. תכשיר אחד הוא של ג'וס פלאס, והתכשיר השני היה תוסף שיש בו רק ויטמין E ו-C. לקחו E ו-C לעומת האבקה של ג'וס פלאס. 25 גברים מאומנים אירובית וגם נשים. רצו במשך 30 דקות, שוב בעצימות של 80%. בדקו לפני האימון, שבועיים אחרי, וגם שבוע אחרי שהם הפסיקו לקחת את התוספים. לקחו להם דגימות דם לכל המדדים האלה, ונמדדו גם הרמות של ויטמין C ו-E בדם. תוצאות. התוצאות בעצם מראות לנו, אתם יכולים לראות, ששתי העמודות האלה הם בעצם הוויטמין E וה-C, ושני אלה זה הג'וס פלאס, ושני אלה זה בעצם הפלסבו. אז מה שאנחנו רואים לפני ואחרי אימון, שקודם כל בקבוצת הפלסבו יש קפיצה גבוהה, בקבוצה של ג'וס פלאס אנחנו רואים שזה בעצם המדד, סליחה, כן, המדד, זה לפני וזה אחרי, אפשר לראות שהתוצאות הן מאוד דומות, כלומר גם אלה שלקחו E ו-C וגם אלה שלקחו ג'וס פלאס, בעצם יש ירידה ברמה של אותם חלבונים בעייתיים, וזה מראה, זה הראה בעצם שג'וס פלאס הוא בהחלט נותן לנו נוגדי חמצון. אתם שואלים אותי, ברור שעדיף לקבל את השפע של נוגדי חמצון ולא שני ויטמינים ספציפיים בלבד, עם פעילות ספציפית. אז תזכרו שתמיד נוגדי חמצון, יש מה שנקרא שרשרת נוגדי חמצון, שהם עוזרים לנטרל אחד את השני וכתוצאה מכך מחזירים אותם לעבודה. אז ככל שיש לנו שילוב, זה הרבה יותר נכון והרבה יותר בריא. אז קודם כל, הקבוצה של הוויטמינים עצמה הביאה לרמה יותר גבוהה של ויטמין C ו-E בדם. בסדר, זה לא אומר שאנחנו, שזה טוב תמיד רמות כאלה גבוהות בדם. תכלס ריכוז גבוה גם העלה יותר, אבל באמת ההשוואה הייתה בכך שהתוצאות שלהם היו
מאוד דומות, ולכן שוב, תזכרו תמיד ההכנה, שלתת הכנה לפני אימון זה אחד הדברים החשובים, אם לא לקחת כמובן כל יום מה שאנחנו ממליצים, וגם אחרי שבוע עדיין הייתה השפעה, וזה מה שגם יפה, גם אחרי שהפסיקו לקחת, עדיין הייתה ירידה במדד החמצוני הזה. מחקר נוסף, שגם בדק מעבר לנושא החמצוני, גם נזק שריר, גם מדדי דלקת וגם ימי מחלה של אנשים מאומנים, הראה, מדובר על כוחות מיוחדים של המשטרה האוסטרית, 28 שבועות, כלומר זה אנשים שהיו מאומנים גם ככה, אבל מה שעשו להם, העלו להם ב-45% את שעות המשברות, כלומר הביאו אותם לעומס יתר מבחינת הפעילות שלהם, כלומר היה סטרס גופני, הם עשו אימון של 40 דקות על אופני כושר, שוב במרווחים של התחלה, אחרי 4 שבועות, 16 שבועות ו-28 שבועות, ושוב, גם בדקו את הלחץ החמצוני, אבל גם בדקו כל מיני מדדי דלקת ומדדים שקשורים למערכת החיסון, כמו ה-TN-Alpha, וקבוצה אחת קיבלה פלסבו, והשנייה הייתה תערובת של Juice Plus, והתוצאות, בתום 28, בדקו בתום 28 שבועות, שבעצם זה כבר, הגוף היה בעומס מרבי, מדדו את הרמות, ובאמת קבוצת Juice Plus, זה תכף תראו את זה בגרף, זה מדהים, הראה שבאמת לא היה שום נזק חמצוני, לא היה בכלל עלייה באותם חומרים מזיקים, נשארים ממש באותה רבה. וגם ה-TN Alpha שהוא מדד למצבי דלקת, הוא גם היה ברמה יותר נמוכה, שמראה שבעצם כל הנושא לא הייתה, הייתה ירידה במצבי דלקת. הגרף מראה את זה מאוד מאוד יפה, אתם יכולים לראות שזה בעצם הפלסבו, האדום זה הפלסבו, הירוק זה Juice Plus, ואפשר לראות שאם זה היה לפני האימון, גם אחרי האימון, גם 30 דקות, גם 30 שעות בעצם, אנחנו רואים, נשאר לנו בעצם, אנחנו נשארים באותה רמה, אין בכלל, יש הגנה מקסימלית של בעניין הזה. אז זהו, באמת נותנים מזון טוב, אפשר להגיע גם לשיא היכולת, וזהו, ואם יש שאלות, אני אשמח, אם אני יכולה לענות. שאלה. הכמויות של האנשים שאנחנו רואים במחקרים, בתור בן אדם שלא מבין, זה נשמע לי כמויות לא כאלה גדולות. זה מה שעצם נורמה? זה מה שמקובל? עושים בדרך כלל 30-40 איש? 500 שיטה. יש ויש, יש ויש, אבל זה המחקרים, זה גם לא מדובר ב10 אנשים. כלומר, זה מחקר, אבל מחקר נדמה לי ש500 איש זה מחקר שנכתב ל... אני יכולה להגיד לכם שהמחקרים של Juice Plus נחשבים גולד ריסרצ' שאתה יכול לענות ברק בעניין הזה? אני משתמש, אני ממנת את זה, בהנחה שהרוב לא זכונים, אני ממנת את זה לטובה, אני בא מרקע מדעי, אם אין כמות המדגם, גם מ-40, אי אפשר לדבר באמת באופן מדעי על מוכנות סטטית. ויחד עם זאת, Juice Plus לא מתביישת להציג כאלה מחקרים. אז יותר הולך לכיוון האיכותי, ולא מפחדים להראות מחקרים כאלה, יש גם מחקרים שעשייה תקן קצת יותר גדולה, הם שמים הכל על השולחן, לא מסתירים שום דבר. מבחינתי זה מראה משהו יפה על האמינות. שהם לא מתביישים להראות מחקרים שאין בהם מובהקות. לא, זה גם העיתונים שהם... פרסמו בהם איזה עיתונים מאוד נחשבים שלא מפרסמים כל דבר וזה עובר, כמו שאמרנו, ביקורת עמיתים, שולחים את זה לאנשי מקצוע, ואנשי מקצוע עוברים על זה, ורק אחרי שיש אישור של העמיתים, אז מפרסמים את זה, כך ש... יש גם השפעה של זה למחקרי הילדים, הספורט לילדים, או ש... לא, לא שאני... לא, ילדים עשו מחקר אחר. כן, משום מה, לא יודעת, המצגת השתנתה לי פה, אבל כן הראיתי גם את השקף על הבריאות של כלי אדם, שבעיניי, שוב, המחקרים על כלי אדם הם גם מאוד חשובים לספורטאים.
אחד המחקרים, באמת חוץ מאשר שיפור בזרימת דם ושמירה על הלב וכל זה, יש מחקר של ג'וסטה שמראה על עלייה ברמה של חומר שנקרא ניטריק אוקסיד, NO. NO זה, ניטריק אוקסיד זה חומר שבעצם מרחיב לנו כלי דם. זה מי שלוקח תרופות ללחץ דם מכיר את זה, יש תרופות שהן עובדות על המנגנון הזה, ואם בעצם ג'וספס עוזר לנו להעלות את החומר הזה בדם, אז הגוף הרבה יותר עצמאי מבחינת שליטה בזרימת דם, לאזורים שהוא צריך, וגם זה משהו חשוב, כל נושא שמערכת חיסונית מחוזקת, זה משהו חשוב, כל הדברים האלה. אני רוצה להגיד משהו, זה לא אני כאילו אמרתי, אני לא אשת מקצוע בשום דרך, אבל היה לי תגובה כזאת של דווקא הרופאים שאמרו לי מה זה מחקר כזה, יש פה מעט אנשים, מחקר צריך שיהיה מאות אנשים ומעלה, ומה שדווקא רומן אמר לי על זה, זה שכשעושים מחקר על תרופה, שיש בזה הרבה מאוד חומרים שהם סינתטיים, אז כן צריך כמות מאוד מאוד גדולה של אנשים, כדי להוכיח מה שרוצים להוכיח. כשמדובר על אוכל, על מזון, על שום, על פטרוזיליה, תפוז על תפוח, עובדה שהמחקרים האלה קיבלו את הדרגת גולד, שזו הדרגה הכי גבוהה שמחקר יכול לעמוד בו, גם ממספר האנשים שהם יחסית קטן, בגלל שזה פשוט אוכל. ועד כמה שאני הבנתי, אין מחקרים שבודקים השפעה של אוכל ברמה שג'וס פלס מביאה את זה. אין הרבה מזון מרוכז, בסופו של דבר. וזה פשוט, טוב, כשפעה של המזון, שמה בעצם המחקרים באים להראות? את העובדה שמה שהיה במקור בתפוח נשאר בקפסולה גם אחרי שזה עבר את התהליך של הוצאת המים וכל מה שאנחנו רואים על זה. זה כל מה שזה בא להראות. ועושה עבודה, בגוף. עוד שאלות? תודה. אז אם אין שאלות, אז תודה. יש לך שאלה. יש עוד שאלה. אז גיליתי אתמול שבעצם בשייק... קודם כל, אני מקווה שאני טועה. אבל גיליתי אתמול שבעצם בשייק אין ב-12. זאת אומרת, זה לא מואשר ב-12. למרות שקראתי אצל כל מיני רופאים שאומרים, ב-12 יש פה מקור מצוין, ואז אני לא יודעת שום דבר בנוסף, אבל פתאום אני הבנתי שאני כן צריך, כי אני טבעוני. אין בעצם, נכון? האמת היא, לפי דעתי, יכול להיות שיש תוספת של ב-12, אני לא סגורה על זה, נכון? ברשימה של הוויטמינים שבעצם מוסיפים לאבקר, שזה מקורות טבעיים, אין ב-12? זה מופיע ברשימה, אבל במספר כתוב 0. אוקיי. מופיע. הנה, חישו לנו. ב-12 גם מהחלב. צריך? פעמיים בשבוע, פעם בשבוע, ב-12 מסיטה. אוקיי, תודה רבה.